נתן, אנחנו נמצאים בבית הקברות הקתולי. יש פה אפליה, ארמנים מנקים בקברות של ארמנים יותר מדי זמן. רגע. זה דווקא היופי שבנושא הזה. יש לנו כאן מלא אנשים, מלא צעירים. בית קברות מלא חיים בעצם. כן, בבית קברות הקתולי, ואנחנו כרגע שמענו קבוצה שראינו, קבוצה של ארמנים. שתלמידים בבית הספר ארמני בעיר העתיקה בירושלים, שלוקחים חלק בפרויקט. מה הם עושים פה? איזה פרויקט זה? אז הרעיון הזה, הפרויקט הזה זה פרויקט שנקרא להחזיר לחיים את הר ציון, וזה פרויקט שהוא בעצם, המטרה שלו זה לתעד את ההיסטוריה של המקום הזה. מתוך איזושהי מחשבה שהר ציון הוא מיקרוקוסמוס של עדות בישראל ובירושלים בפרט, וזה גם מקום שמספר את ההיסטוריה הרחבה יותר. כלומר, הר ציון זה לא מקום יהודי, וזה לא מקום ארמני, וזה לא מקום נוצרי, וזה לא מקום מוסלמי. זה מקום שהוא גם וגם וגם וגם, וזה חלק ממש המטרה של הפרויקט הזה. אז בעצם מטרת העל זה ליצור איזשהו מאגר מידע אינטרנטי, שיהיה נגיש לכולם, לחוקרים, למשפחות, לחברים, לכל מי שמתעניין במקום הזה. ובעצם הדרך שבה אנחנו עושים את זה, זה לגייס כאן כמות מאוד מאוד יפה של מתנדבים. יש כאן חבר'ה מבית הספר הארמני, יש כאן... הייתי כאן ערבים נוצרים מהעיר העתיקה. כן, מהרובע הנוצרי, שלומדים בבית הספר הצרפתי. יש כאן תלמידים של המכינה הירושלמית, יש כאן אוהבי ירושלים, יש כאן את ה... רובס. וולפנג שמיץ. הלו. שנתן את התמיכה שלו, ובעצם גרם לפרויקט הזה לקרות. וכולנו כאן ביחד, מתוך איזושהי הבנה ש... כדי להשאיר משהו לדורות הבאים, אנחנו צריכים עכשיו לעצור ולתעד את כל מה שקורה כאן. הבנתי. אז פשוט מזלר, התיעוד הוא תיעוד דיגיטלי? התיעוד הוא דיגיטלי, כל הבחור, כל האנשים שאתה רואה שעושים ככה עם הטלפון הסלולרי, זה לא שהם עושים סלפי, אלא משתמשים באפליקציה שנקראת Vision Graves, כדי לצלם, כל צילום כזה לוקח גם דגימה של GPS, ואז המשפחות יכולות לדעת בדיוק איפה הקבר נמצא, ובהמשך אנחנו נחבר לזה עוד מאגרי מידע נוספים שיהיה אפשר... יש פה מאגר מידע מחקרי לא קטן. יפה מאוד. אני רוצה להראות לך את החבר'ה מהרובע הנוצרי. בוא נראה.